טוב, האלוף בריק הגיע, אני הולך לפגוש אותו ונעשה לו קבלת פנים. האלוף יצחק בריק פה. בשבילך, אתה שומע? וואו. עם הקדשה, אני ארשום הקדשה. הגיע הזמן חבר יקר שתקבל לי את הספר שלי. תודה רבה, תודה רבה. יופי. טוב, מה נדבר היום? נדבר קצת על לבנון אולי? מה שאני מציע, כשאלת פתיחה, תקציר קטן שיהיה מה שקורה בחייל בחור המלחם. אני אתן תמונת מצב שבעזה בלבנון, ואנה אנחנו הולכים מפה, ומשם נמשיך את השאלות. ונראה לי הכי טוב. תגיד, תקציר קצר של האירוע שאנחנו חווים אותו עכשיו. בסדר? תן לציבור תמונת מצב, תן לציבור תמונת מצב איפה אנחנו נסיים היום. מה שלומך, תגיד לי. לא פשוט. זה מסכימה, יואב. היא כבר כמו אמא שלי, אנחנו אחים. איזה יופי. מצוין. מסכימה. אני גאה בך, אבל מסכימה. אני גם בך, ובבן שלך, בטח. טוב. אז... יש את, אני רוצה לרשום לך. בטח, אני עכשיו מבין. אתה שומע? כן. חשוב שתקרא את זה, זה מדבר על הילדות שלי. מלחמות ישראל שהשתתפתי, שזה בעצם נותן השראה אדירה לכל מי שקורא. צעירים, דרך אגב, באים אליי אחרי זה אומרים, עשית לנו את החיים, אנחנו הולכים איתך. ואני אדבר על פרויקטים לאומיים. אולי ש... אחרי זה נעשה איתך שיחה גם על הספר. כן, אתה יודע, אני יופי. אני אקרא אותו ואז נעשה. ואז נעשה שיחה, מצוין. פרויקטים לאומיים שהובלתי בפיתוח הגליל, הנגב, בתחום החינוך, בתחום הכלכלה, בקיצור. יש כאן ספר שכל מי שקורא אותו אחרי ארבעה ימים אומר לא הצלחתי להפסיק, אני המשכתי עד הסוף. אז זהו, אז אני נותן לך את זה עם הרבה מאוד הערכה על כל מה שאתה עושה לטובת ביטחון המדינה, אלכס, אתה מהאנשים האמיתיים שהכרתי. ולמה אני מתכוון? אתה מציג את האמת ללא משוא פנים, ללא תיוכים, ללא סיפורי מייסס, מביא אנשים שאומרים את האמת ואתה לא מחסיר מילה. ומוציא את זה לאור, ויש לזה ערך אדיר לביטחון של המדינה. האמת היא מנצחת, ואתה איש אמיתי. היי, אתמול. אתמול? אתמול. אתמול. אני היום קרא. 240 שעץ, כיף, נכון. שגורים, משהו. זה משהו. שימה. רגע, יש לך לחט? תראה, אני אקריא לך, אני מעניק לך את ספרי, בערכה רבה מאוד, על תרומתך רבת השנים לביטחון מדינת ישראל. דרך הפודקאסטים שאתה מצלם, אתה מביא את האמת לעם ישראל ללא טיוח ועיגול פינות. אתה איש אמת, והאמת מנצחת. תודה. אני רק אקשור בלוק. זה שלך. מצוין. טוב, נשתה קצת. כן. מה ככה? ככה בסדר. חוץ ממה שקרה עם פייגלין, זה כאילו... תגיד, יצא לך לדבר איתו מאז? לא, אני דיבר איתו פאצל. אמציה חן, דיבר איתו, ואיך הוא התרשם? איך הוא התרשם? זה דבר שהוא לא... לא נורמלי. כמה נכדים יש לו, אתה יודע? יש לו משפחה די גדולה, אבל... כן, תודה רבה. שמע, זה נורא. זה טעים מאוד. כן. אנחנו מדינה כל כך קטנה, אתה יודע, כל אירוע, ואתה כאילו... יום אחרי שאתה... אתה רואה את זה כאילו, זה משהו שנגיד, אני עכשיו הייתי בארטמן, הבן אדם שנרצח, שנהרג בצפון מהפגיעה של הכתב"ם. אוקיי. הוא גם מישהו שמכירים אותו ממכון אפנו. זאת אומרת, זה ממש, אתה יודע, אתה, זה מדינה קטנה. כל אירוע אתה מכיר או מישהו, או כמו שעם פייגלין שזה בכלל. זה נורא. אני גם לא יודע, אנחנו ניסע היום לשבעה, אבל מה אפשר להגיד? אין מה להגיד, כאילו, אתה יודע, זה ילד כזה יפה, כזה רק לא עשה כלום עליהם לפעמים. מה אפשר להגיד? נורא.
תראה, אצל נגיד הרבה עמים, מי שבדרך כלל נמצא בצבא, אלה אנשים הכי, אני לא יודע, לא איכותיים, אבל אנשים שלא נמצאים באליטה של החברה, כן? אתה יכול לראות נגיד ברוסיה. ברוסיה אף אחד נורמלי לא ילך לצבא. כל מי שנמצאים בצבא הם או אנשים שהגיעו מכל מיני אזורים שהם או אסירים ששחררו בשביל או אסירים, כן, זה כל מיני שוליים של החברה שהם בדרך כלל נלחמים. דרך אגב, את זה רואים הרבה פעמים גם בארצות הברית. כן. מי שנמצא בצבא הם אנשים שמגיעים מאזורים נידחים, שאין אפשרויות קידום. כן. וגם באוקראינה דרך אגב, אותו דבר, הם היום מגייסים את כולם שם ועשו חוק שמאפשר גם לגייס אסירים. זאת אומרת, זה גם אותו עיקרון, כן, כל מי שיכול באוקראינה גם, הוא לא נלחם, נמצא באירופה, הוא נמצא, זה מקובל. כן. ואצלנו כשאתה, אצלנו כשאתה רואה את כל פעם רשימות הנוראיות האלה של אנשים שאני... הכי טובים שיש. נהרגו, אלה הכי טובים, באמת, אלה אנשים ששייכים לאליטה, הבנים של הרמטכ"ל לשעבר, כן, הבן של אייזנקוט. הכי טובים שיש, נאמר, לא? הכי טובים שיש. נורא. אנחנו פה נמצאים כמובן כבר 100 שנה שאנחנו לא מצליחים לייצב את המצב הזה. 100 שנה, כן? אנחנו מלחמה אחרי מלחמה אחרי מלחמה. תראה, מה שהגענו היום, במצב בגלל חוסר כוחות, לוקחים קורסים של טירונים, שלא גמרו את הקורס, ושולחים אותם לרפיח. הם מקבלים הנחיה מאיתור מודיעין שיגיעו לאיזה מבנה ויכנסו אליה. הם נכנסים ומתפוצצים. אתה רואה ששום לקח לא נלמד, אין שום בקרה או מעקב לתהליכים שהם עושים, אין תדריכים. היום להיכנס לבית כזה, אתה צריך פה לראות איזה פגז של טנק, או של ארטילריה, או רחפן שמסתכל, או מטוס, כלום. שולחים את הילדים אליהם, אם זה סמל או מנפש, זה הפעם ראשונה שהוא נפגש בקרב, מפרקים לו את הקורס. רק שתבינו איזה שערוריה קורית פה, אנשים שלנו נהרגים על סתם. עכשיו מספרים לך אחרי כל אירוע כזה שהייתה לחימה, והרגנו 20 מאה על הלוחמים, הכל, לא. אני מדבר עם הלוחמים, אין שם, הם לא רואים לוחם אחד של חמאס, חמאס לא רוצה להילחם איתם, אבל חמאס יוצא מהמנהרות, שם מטענים, יורה רקטות ונכנס פנימה, והדיווחים של הצבא הם שקריים. כבשנו את מעבר רפיח. דיברתי עם לוחם לפני יומיים על מעבר רפיח. הוא היה שם. אומר לבריק, שמענו פתאום שהלך, אנחנו נכנסנו מעבר רפיח, שקט לחלוטין, אף אחד לא היה. פשוט תיגענו. פתאום הודיעו בחדשות שאנחנו כיסנו 20 לוחמי חמאס בקרב קשה. איזה קרב? לא היה שום קרב. פשוט. מזבלים את השכל לציבור, לתת איזו תחושה שהצבא הזה, רק שתבין איזה רמה הגענו, אנחנו יותר שקרנים מערבים, זאת הבעיה המרכזית. וכשאתה עושה את זה, אתה כבר מאמין לעצמך, ואתה לא עושה בדיקות, ואתה לא עושה תחקירים, אתה לא עושה תחקירים. זה הדבר. איך נראה הבן של גדי אייזנקוט? הולכים לפיר, ככה חופשי, והוא פיר, התפוצץ להם בפנים. כל ההרוגים שלנו זה כמעט כלום ממה שאנחנו קוראים מלחמה פנים על פנים. אין כזאת. הכל מתנים ונקודים ואנחנו נכנסים על זה בלי שום בקרה, בלי שום פיקוח. זאת אומרת, הם הולכים לפי טקציה כאן. של גלר. ברורה, והם לא רוצים להיגרר למלחמה שלנו. ממש ככה, והם היום שולטים במנהרות באופן חופשי. הם שם. כל מי שנהרג כבר הושלם על ידי הצעירים, מאות קילומטרים. החורבות למעלה שכל העולם מסתכל פועלות לטובתם, משום שהם מראים איך אנחנו רוחצים ילדים וזה, והם לא, הם לא רק שהם לא נחלשו, הם מתחזקים כל הזמן. עכשיו, בתוך רפיח, הסיפור הזה שאנחנו נמצאים על ציר פילדלפי, אנחנו שולטים בבלון החמצן שלנו, זה קשקוש, למטה, מתחת לכוחותינו, 50 מטר, כל המנהרות פועלות, למעט פה ושם. כאשר בשביל לחסום אותו צריך לחפור 50 מטר עומק, תעלה. אף אחד לא מתכונן לעשות את זה, רצו את זה בצד המצרי, המצרים לא מוכנים. זאת אומרת, הכל בלוף, עובדים על הציבור בעיניים. זאת אומרת, בדרך הזאת אין לנו שום סיכוי להגיע... אין שום, אנחנו מבלפים. אבל אלה למעלה רוצים להמשיך, כי זה הכרטיס היחידי שלהם להמשיך בתוך, ולא לזרק לפח השפעה של ההיסטוריה. ביבי, גלנט.
הרצי, הם באותה חבורה, רודנים שהשתלטו על המדינה, אני אומר לך, ומנהלים בצורה מחפירה ועושים דברים שבסוף, אם נגיע גם למלחמה האזורית כוללת, אז בכלל לא נהיה פה, אני אדבר על זה, אני אקרא לזה סתירה קצרה על כל מה שקורה שם. זה אפשר לשדר? את מה? מה שעכשיו דבר. כן. אני רוצה לשאול אותך גם שאלות טקטיות, שאני לא יודע... אני אתן לזה תקציר קצר, כולל הצפון, ואחרי זה נכנס לשאלות. אני רוצה לדעת, כאילו... אתה למשל יכולות... תקבלי לבנון אותי באמת, זה מטריד... מה? אותי מטריד כרגע על לבנון. לבנון מאוד צריך להטריד אותך, אבל נדבר על זה. אני לא יודע כרגע, אבל... אנחנו נעשה את זה בצורה מסודרת. נדבר על זה, על מה קורה בלבנון, ולמה אנחנו נמצאים במצב כמו שמצאנו. אני אגיד לך רק משפט, אחרי זה אני ארחיב אותו. שים לב, אם במשך חודשים, חיזבאללה, משטחים לנו את היישובים, מי שמסתובב שם רואה יישובים חרבים, אין אנשים, אתה רואה פשוט שטח של עשרות אלפי דונמים שרוף, ואנחנו מסוגלים להתמודד עם זה. איפה הווירונים, המטרסים שלהם? איפה כיפת ברזל שלהם? איפה הטילים המיוחדים שלהם? אז נכון שחלק פוגע בשטחים פתוחים, וחלק פוגע ביישובים עצמם, וחלק בקריית שמונה, אבל בגדול הם מנצחים אותנו, ואין לנו שום מענה. זה שאנחנו פוגעים בבחירים שלנו. עד עכשיו תאר לעצמך, שמתוך התהליך הזה גם תתפתח מלחמה אזורית, זה לא עשרות ביום בממוצע, זה יהיו אלפים ביום. כל מדינת ישראל תחרב, ואנחנו לא עוסקים בזה בכלל. החבורה הזאת שאמרת לך קודם, לא מתעסקת בלהכין את הצבא למלחמה הגדולה שיכולה מחר לפרוץ. וזה האסון הלאומי שאנחנו מצפה לנו. וכבר היום אנחנו עם אסון לאומי. משום שאם זה ימשיך בדיוק כמו שזה ממשיך עכשיו, בלי שום דבר נוסף, תוך שנה נותן לנו מדינה. אנחנו מפסידים את הצבא, אנחנו מפסידים את הכלכלה, אנחנו מפסידים את החברה, אנחנו מפסידים את היחסים הבינלאומיים שלנו. רק שימשיכו ככה ואנחנו קורסים, רק שתבין איזה רמה הגענו, והחבורה השוטה הזאת מסבנת את הציבור כל הזמן, והציבור אדיש, ורוצה לשמוע איזה ניצחונות שלא היו ולא נבראו. נדבר על זה, נעשה את זה מסודר.